ברכה לכולכם. כאשר אנחנו חווים בחיים כל מיני סוגי יחסים, מערכות יחסים, בין שזה בעסקים, בכל שכן מערכות שהן יותר רגשיות, שיש בהן אהבה. אבל אחר זמן אנחנו מרגישים שזאת הייתה טעות, ושבזבזנו את הזמן, וחבל על הטעות שנכנסנו כביכול בעין כניסה. כשאנחנו אומרים כאלה דברים, אנחנו בעצם מכריזים שאנחנו מבטלים את מה שמשמיים עשו, כי הרי אין דבר שקורה שלא מועתד לנו מן השמיים. ובכך אנחנו יכולים ועלולים לחזור שוב לאותם יחסים, לפחות מבחינה רוחנית, כיוון שאנחנו לא מסכימים לאותו ניסיון שבא וכבר היה בחיינו. מה שעלינו לעשות, לקבל באהבה וברצון את הניסיון ואת הלימוד שלנו מאותם דברים, ולומר כך, אני מקבל באהבה את אותם יחסים, את אותם מערכות יחסים, את אותם שיעורים שבאו אליי בחיי, באהבה אינסופית ורבה של הקדוש ברוך הוא, עם הרבה מאוד חמלה עליי. ואני מקווה ומייחל ומסתכל קדימה לאותם מערכות יחסים, או לאותם שיעורים שהקדוש ברוך הוא רוצה למדני בחיי אלה, בתקווה רבה ובאהבה גדולה. אשתה בגלה, בזמן קריב, ונאמר אמן.